的距离，那你我的本领，我家不大。אנחנו פותחים עכשיו את חגיגות עשור של עדכון. האמת שאני מאוד מתרגשת. יש פה, אני חושבת, אולי את כל מי שהייתה בפגישה הראשונה. באמת, מי חלם לפני עשור שלי הכל? בתפילה של ימים הנוראים אנחנו אומרים, אלוהי, עד שלא נוצרתי, איני כדאי. ועכשיו שנוצרתי, כאילו לא נוצרתי. הרב קוק מסביר את זה כך. עד שלא נוצרתי, כנראה שהעולם לא היה זקוק לי. ועכשיו שנוצרתי, אם אינני ממלא את הייעוד שלי, אז בעצם כאילו לא נוצרתי. כולנו כאן מכירות את התחושה הזו, שלא היינו עצמנו. אני חושבת שבת קול מאפשרת לנו ולעוד רבות שלא יכולות להיות כאן היום, לבחור בחיים. למצוא את הייעוד שלנו, להרגיש שעכשיו שנוצרתי אני כדאית לעולם. שכחתי להגיד תודה להוריי. ברצינות. תודה להם על באמת 40 שנה של הורות שאפשר רק ללמוד מהם איך להיות אבא ואימא. ותודה על הפגישות שהיו על הגג שלכם, ותודה על כל כך הרבה הורים שליוויתם ואתם ממשיכים ללוות, ושהבית שלכם פתוח באמת לכל מי שזקוק להקשבה. זהו, תן. עכשיו זה מציע. אז עוד פעם, כן, עוד חיבוק. כל הכבוד, יופי, אבי. נפלא. זה כל כך יפה. תודה רבה. כן, תודה. שבא לי.